אחר הצהריים טובים, שמח מאוד מאוד להיות פה, חינוך זה אחד התחומים הקרובים ביותר לליבי מזה כמה שנים. כמה השתמשו פה כבר בצ'אט GPT? יפה מאוד. תראו, זה רגע חלק מהנושא של ההרצאה. אני אתחיל את המסר, נתחיל מהמסר. שנת הלימודים הבאה חייבת להיפתח בצורה מאוד מאוד שונה, אוקיי? מאוד. וזה שזה 3 חודשים לעשות את השינוי הזה ושכולנו נרתם למהלך. אז נתחיל קצת 5,400 שנה לאחור, פה במזרח התיכון, 3,400 לפני הספירה, ההירוגליפים והכתב השומרי, מה שהפך אחר כך לאכדי, העתדות, טכנולוגיות שפה, מהפכות של טכנולוגיות שפה שקורות לנו פה במזרח התיכון, ושוב רגע אבני דרך של איך אנחנו מתקשרים אינפורמציה, מעבירים אינפורמציה, מתעדים, שומרים כמובן את הגיבויים שישאר לנו לתהליך הזה, 400 שנה לאחר מכן נגיע האקסל הראשון, שזה באמת הטאבלטים הראשונים, וזה באמת התאים, אתם יכולים לראות את התאים של האקסל המקורי, וזה חישובים, זה סחורות, זה רגע איך אנחנו מתחילים להעביר את המידע הזה, לנהל את המסחר, לנהל מלאים, וכמובן להעביר את המידע הזה. מתקדמים קצת בזמן, הכתב האלפאבטי הראשון, גם פה במזרח התיכון, בין אם זה הכתב הפרוטוסינאי או הכתב הפיניקי, פה האלפאבט, האלפאבט הומצא ופותח, וזה עוד פעם, זה חלק באותה דמוקרטיזציה של השפה וההתפתחות של השפה ואותה טכנולוגיה הכי חשובה שלנו. חזרה לשיעורי תנ"ך, מישהו ומישהי מזהים פה? לא, לא מצרים, לא מצרים. אשור בניפאל, הספרייה של אשור בניפאל, הדאטאבייס הראשון בעולם. בעצם הוא אסף את הכל, התחיל לשמור את הכל אצלו, לתעד את מה שקורה בממלכה שלו, בממלכות ליד, ורגע שוב פעם, תמונת מצב, איך אני מנהל את זה וכמובן מבין מה קורה בתהליך הזה. כשאני לוקח את העולם הזה של שפה, וזה גם אחד הדברים שמגדירים אותנו, יש לבעלי חיים אחרים שפות, אבל לא ממש מבנה של שפה, לאבסטרקציה, לכתב, לתיעוד של הדבר הזה, וכמובן איך אנחנו מעבירים מידע בצורה אפקטיבית. זה רגע כל ההתפתחות הזאת שראינו, איך להעביר בצורה יותר ויותר אפקטיבית מידע. כמובן ששפה זה לא רק הטקסטים או האלפאבית, זה גם אומנות, גם מתמטיקה, אולי שפת פיתוח, זה עולם הרבה יותר עשיר מהתהליך הזה, אבל בסוף זו המטרה. כשאני שם את זה על ציר הזמן, אז הנה אברהם אבינו פה, אוקיי? העולם בגדול 4,000 שנה שטוח, שמה זה השטוח הזה? שגם אם חיינו, בין אם זה בימי אברהם או בימים מאוחרים יותר, שום דבר טכנולוגי לא השתנה לנו בחיים, מהלידה עד המוות לא ראינו שום שינוי. היום ברמה היומית יש לנו כבר את השינויים האלה, ואנחנו מבינים כמה הטכנולוגיה משפיעה. אז אם בספרייה של אשור בניפאלי פה, הרודוטוס מתחיל להסתובב במזרח התיכון גם פה ולשאול שאלות, אפרופו תחילתן של מדעי הרוח והחשיבות העולה שלהם היום. הספרייה הגדולה של אלכסנדריה, זה כבר הדאטה לייק הראשון בעולם, אוקיי? שזה כבר ספריית ענק, אוספים את הכל, מתעדים הכל ושומרים על הדבר הזה. אנחנו מגיעים למהפכת הדפוס, שוב, עוד שלב חשוב מאוד בדמוקרטיזציה של הטכנולוגיה הזאת והאוריינות השפתית והדבר הזה שאנחנו רוצים שכולם ילמדו להפצת ספרים וכמובן תחילתו של הסקטור הפרטי פה בצורה משמעותית. המהפכה המדעית שצריכה להתחיל להסביר בצורה שיטתית מה קורה לנו, מה קורה בעולם, וכמובן להעביר את זה הלאה, ונעסוק באיך הגענו לפה, ומה זה הפה הזה, ועל הפערים שאנחנו רואים למול מערכת החינוך. אז מתחילים, תראו, אנחנו ב4 מהפכות העשייתיות. המהפכה הראשונה, סוף המאה ה-18, תחילת ה-19, מכניקה, סטנדרטיזציה של ברגים, כל מיני דברים כאילו שנשמעים משעממים מאוד, אבל שינו לנו הרבה מאוד בחיים. המהפכה העשייתית השנייה, סוף המאה ה-19, תחילת ה-20, למדנו על הנרי פורד, על הייצור ההמוני, אבל הוא עשה לנו 3 דברים, אחד, המושג קריירה התחיל במפעלים שלו, הפנסיה התחילה שם, וגם רגע הנושא של כל הניהול המודרני, שהתחיל פה במפעלים, הטיילוריזם, ציינו לא מזמן 100 שנה לדבר הזה, באמצע המאה ה-20, שנות ה-60, מהפכת המחשוב, שהתחילה את המהפכה התעשייתית השלישית, והיום אנחנו במהפכה התעשייתית הרביעית, שהתחילה בגדול איפשהו ב-2014, לא משנה התארוך המדויק, אבל עכשיו אנחנו מתחילים לגרד את הפוטנציאל ולהבין מה הפוטנציאל של המהפכה התעשייתית הרביעית. אז כשאני מסתכל על העולם, כשאתם בוחנים אותו, העולם משתנה מכל כיוון, העולם הפיזי שלנו, רחפנים, הדפסות תלת-מדיות, רכבים אוטונומיים, רובוטים, מכוניות מעופפות שעושות ניסויים ביבנה או בהוד השרון, מתחילים לראות את המציאות שלנו משתנה, העולם הביולוגי שלנו משתנה, בין אם זה 3 שנים לפני, לחזור 3 שנים, חיסון ה-mRNA, הביולוגיה הסינתטית, כל ההתפתחויות האלה. העולם הדיגיטלי, אנחנו כמובן כולנו חווים אותו, וגם העולם התרבותי, אני יכול להגיד לפני חודשיים הייתי עורך של ממשלת ברזיל, ושרים בכירים בממשלת ברזיל, מה צופים? באיזה סדרה?
פאודה ושטיסל, אוקיי? שרים בכירים ממשלת ברזיל. עכשיו אנחנו רואים משחקי הדיאנון, רואים כל מיני ספרים, ואז אנחנו מבינים רגע, התרבות באמת משתנה לנו ברחבי העולם, אבל העולם משתנה מקצה לקצה, ממש מקצה לקצה. ואז אנחנו מגיעים לאבולוציה, חצי אבולוציה שעוברת במערכת החינוך. בגדול המאה ה-17, בתי ספר של הגילדות, 1809 מתקבע המבנה של הכיתה, הבלקבורד מומצא, שזה היה לוח שחור עם גיר. הלוח, דרך אגב, זה נועד למהפכה התעשייתית הראשונה. המבנה של הכיתה, המבנים של בתי הספר, זה המפעלים של המהפכה התעשייתית הראשונה, אוקיי? המבנה של הכיתה, הצלצול של המשמרות, המבנה של הכיתות, אם ראיתם פעם את המפעלים של טפרון בגליל, זה בנוי אחד לאחד בתהליכים האלה. המהפכה הטכנולוגית הבאה אחרי 1909 קרתה ב-1940, שהלוח השחור נהפך לירוק, אוקיי? והיום אנחנו עם לוח מחיק עם טוש. זה בגדול מה שעבר על מערכת החינוך בטכנולוגיה, שאנחנו מסתכלים גם על מה שהם מלמדים. עדיין אנחנו קוראים לזה בצורה מזעזעת מקצועות, שאנחנו יודעים שזה לא כזה, זה מקצועות אולי של המהפכת העשת הראשונה, אנחנו יודעים שאין לזה שום קשר למקצועות. גם אם מסתכלים על היום ילדים של כיתה ד' עד ו', 65% מהמקצועות לא קיימים עדיין, שהם יסיימו את הבגרות, אז בכלל למה אנחנו מכינים אותם, לאיזה עולם מכינים אותם, מאוד מאוד שונה בתהליכים האלה. אז רגע רק להבין את הפערים האלה, שהפערים בין העולם שאנחנו בחוץ לעולם שלנו בכיתה כבר לא סביר. ילדים שעכשיו חוזרים מהחג, מהסוף שבוע, מהבית, מטיסים רחפנים, מטפיסים בתלת מד, משחקים בצ'אט GPT, שמעו על מחשבים קוונטיים, מדברים עם אלקסה בבית, נכנסים לכיתה וחוזרים 200 שנה לאחור. ואת הפערים האלה אנחנו לא יכולים לשמר יותר. זהו, נגמר הזמן, בגלל זה אני רגע חוזר על האימפרטיב הזה של 3 חודשים. אז מה זו הבינה המלאכותית? הטכנולוגיה המגדירה ממש של התקופה שלנו. אז הבינה, החלק שלנו, איך אנחנו חושבים, עוד מעט נראה לכם את התהליכים, ובעיקר איך אנחנו מכניסים את זה לחלק המלאכותי, שזה המחשב. אוקיי? בינה שלנו, מלאכותי מחשב. ההגדרה היותר מדויקת של אינטליגנציה בכלל זה תפיסה, שזה ראייה ושמיעה, הסקה, תכנון, קבלת החלטות, וכל היכולות האלה שאנחנו רוצים להעניק בתוך המחשב. 72 שנה בגדול של המסע הזה מתמשך, שאני מסתכל רגע על מה אנחנו רוצים, איזה יכולות לתת למחשב, אז קודם כל תפיסה, ראייה ודיבור. רואים אותי, רואים את המצגת, שומעים את הדיבור, מדברים, אבל זה החלק הפשוט. שפה הרבה יותר עמוקה מרק מדיבור. וכמו שאמרתי, שפה זה לא רק השפה, זה אומנות, זה מתמטיקה, זה הרבה מאוד תהליכים, וכמובן, הידע. אוקיי? איך מייצרים את הידע, וזה החלק של הקוגניציה. אז בגדול, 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 זה פתור בבינה המלאכותית המסורתית. המטרה, אם מסתכלים על ה-Holy Grail הזה, הגביע הקדוש פה, זה לקוגניציה. ועל זה המטרות, וחלק מהתהליכים שאנחנו רואים גם, שמעתם אולי את המושג Transfer Learning, נגיד לפני 3 שבועות, חודש, היה את הגמר של הפלייאוף של ה-NBA, אז אם אני קורא ספר על ניהול קבוצת כדורסל, איך אני משליך את זה עכשיו על ניהול אולי קבוצת מפתחים? אוקיי, איך אני בכלל לוקח ידע בין תחומי ומעביר אותו, וזה אנחנו רוצים רגע לתת למחשבים. צריך להגיע לפה. אז שרק לעשות איזה מסגרת גדולה, אז בינה מלאכותית זה התחום, המסגרת שקיבל את השם שלו ב-1956, אוקטובר 1950, אלן טיורינג כותב את המאמר הראשון, האם מכונות יכולות לחשוב, אבל זה מסגרת ב-97 בגדול, למידת מכונה שזה נהיה האלגוריתם המוביל, שבעצם מתחיל לתת למכונות ללמוד ולהשתנות לבד, אם ככל שיותר מידע מקבלים. 2017, שוב בגדול, מהפכת הלמידה העמוקה, שוב רשתות נוירונים, הארכיטקטורה של איך המוח בנוי, ואנחנו רוצים לתת את זה לאותו מחשב, אותו דבר, החלק הזה של הבינה והמלאכותי. וב-21, התחלנו את העידן של הבינה המלאכותית הגנרטיבית או המחוללת בעברית. יש כאלה שקוראים לזה יוצרת, זה לא create, זה generate, בגלל זה אני קורא לזה מחולל. אמנם זה התחיל ביולי 21 עם כל מיני אפליקציות, אבל בנובמבר 22 שצ'אט GPT זה יצא, התחילה המהפכה הזאת וזה התחיל הפיצוץ. והחלק החשוב של להבין את ההבדלים, כל השלבים הקודמים עזרו לנו לנתח את המציאות, לזהות תחושות, לזהות אובייקטים, לזהות אנשים, זה עוד מה שרוצים, פרדיקציות כאלה ואחרות, פתאום יש לנו בינה מלאכותית שמחוללת מציאות, מייצרת, לא רק מנתחת את המציאות, אלא מייצרת אותה ממש. וזה אחד ההבדלים הגדולים. ב-30 בנובמבר יוצאת ChatGPT, וזו הטכנולוגיה עם האימוץ המהיר ביותר בהיסטוריה, בתוך 5 ימים זה הגיע למיליון משתמשים. אתם יכולים לראות, קשה לראות את פרק הזמן שלקח לפלטפורמות אחרות להגיע למיליון משתמשים. בסוף ינואר זה כבר מגיע אחרי חודשיים, זה מגיע ל-100 מיליון. וזה רגע כמות החודשים שלקח לפלטפורמות אחרות
וזה רגע החלק הזה של הדמוקרטיזציה עוד פעם, שזה נקרא גם מודלי שפה גדולים, large language models, זה חוצה גילאים, חוצה סקטורים, חוצה הכל. אין שום תנאי מקדים חוץ מדפדפן, ואפשר להשתמש בדבר הזה, וזה רגע חלק מאותה נגישות, שפתאום הבינה המלאכותית, אני לא צריך להיות עם דוקטורט במדעי הנתונים, אני לא צריך להיות עם תואר שני, אני לא צריך אפילו תואר ראשון במדעי המחשב. כל אחד ואחת, בכל גיל, ללא שום תלות בהשכלה. בסוף ינואר, תחילת פברואר, אפרופו למידה ואקדמיה, אז סיים את ה-MBA שלו בוורטון, קיבל את הראשון ברפואה, קיבל את הראשון בראיית חשבון, קיבל את הראשון בעריכת דין, כתב כבר עשרות מאמרים. עכשיו מערכת חינוך, אתם רואים את הציונים, לא משהו, אוקיי? אבל עבר, אוקיי? ותזכרו, עולל בין חודשיים. אנחנו צריכים 20 שנים באקדמיה, כדי רק להיות זכאים לגשת לבחינות האלה ולהשיג את הידע הנדרש. בתוך חודשיים הוא כבר עובר את זה, ואז רגע השאלה גם לא רק על הלמידה, אלא על ההערכה בכלל, איך ההערכה צריכה להשתנות, איך ההוראה צריכה להשתנות, וגם הפועל הזה מאוד מאוד חשוב לנו בעידן הזה של ChatGPT. אז מה זה ה-GPT הזה? אוקיי? Generative Pre-Trained Transformer. Generative, מחולל. Transformer, הטכנולוגיה של DeepMind, חברת הבת של גוגל, פיתחה בסוף 2017, שהתחילה את כל הזינוק הזה, ומה שחשוב זה ה-Pre-Trained, מאומן על אינטרנט סקייל דאטה, אבל מאומן עד לתאריך מסוים, שב-ChatGPT כתוב לכם תמיד, אני לא יודע שום דבר מעבר לספטמבר 2021, וזה רק השינוי מאוד מאוד גדול בצורת האימון והבנייה של המודלים האלה, כי יש כל מיני טראומות שקרו לתעשייה בעבר, ולא רוצים שזה יהפך עכשיו לאיזה כללות אנטישמיות או כל מיני דברים שאנחנו יודעים כמה השיח מכיל ומנומס ברשתות החברתיות, אז אם היינו מדברים על זה וזה היה משתנה, אז זה היה קורה. מה שקורה פה זה ה-One Model to Rule Them All, אז נוקח את זה בארבעת החודשים האחרונים, נפגשתי עם מרבית הנשיאים של האוניברסיטאות והצוות האקדמי הבכיר. מי שמתנגד לזה בצורה מפתיעה או לא, מדעי המחשב, אנשי הבינה המלאכותית. אוקיי? כי פתאום, אני אומר רגע, מגיע תחום שמושך להרבה מאוד מהחוקרים, את השטיח מתחת לרגליים, פתאום הוא עושה את כל מה שהבינה המלאכותית הרגילה הייתה עושה, שעבדו על זה עשרות שנים לפתח כלים מדהימים וידע מדהים באקדמיה, פתאום מגיע משהו אחר שעושה את זה בצורה שונה לחלוטין, ומושך להם את השטיח מתחת לרגליים על הרבה מאוד מהתהליכים, רואים את זה האמת, אני בסיבוב מסביב לעולם, וזה רואים את אותה התנגדות, אותה תפיסה בכל העולם, וזה גם מעניין על הטבע האנושי שלנו, אבל זה רגע הצד אחד, הצד השני, זה עושה הכל. היה לנו פעם מודל לזיהוי סנטימנט של טקסט, זה ידע לעשות את זה, זה לא ידע לעשות לנו ניווט ברכב אוטונומי, זה לא ידע לשים לנו פגישה ביומן. זה ידע לעשות משהו אחד, אבל ממש ממש טוב. Artificial Narrow Intelligence, בינה מלאכותית צרה. פתאום, ניסיתם, הוא עושה הכל, אוקיי? תתנו לו, תאתגרו אותו, הוא ידע לעשות הכל, להתמודד עם הכל, ואם לא עכשיו עם הפלאגינים, הוא ידע כבר להתמודד עם הכל, וזה רגע החלק המשמעותי. ואיך אנחנו עושים אינטראקציה עם ה-GPT הזה? אז זה GPT-3, יש לנו את העולם הזה של הפרומפטים. העולם של הפרומפט זה הדרך שלנו לעשות אינטראקציה עם אותם מודלי שפה גדולים, וזה יכול להיות דלי, אוקיי, עם לתמונות, או Midjourney או Stable Diffusion שאתם עושים, או ChatGPT ודומיו. אז הדבר הזה שאתם רואים פתאום רגע פה זה Recite the First Law of Robotics, ואז הוא כותב את זה מילה מילה. אז הרבה אומרים שזה פשוט מנוע לחיזוי מאוד מאוד טוב של המילה הבאה, נאתגר לכם את התפיסה הזאת בקרוב. אוקיי? אבל יש פה איזו התנהגות שאנחנו מגדירים הטכנולוגיה היא מגדירה את התקופה, אנחנו גם קוראים לטכנולוגיה מפציעה, אבל בתוכה יש גם התנהגות מפציעה שרואים בתוכה, וזה גם חלק מהתהליכים שמטרידים, מפחידים אנשים כאלה ואחרים, אז אני אראה לכם רק את העץ הזה, אפרופו למידה, ואיך אנחנו משווים גם לנו, בסוף, איך אנחנו לומדים. אז אני רגע אגדיר הפצעה, אנחנו מוסיפים עוד דאטה ואתם רואים שהמודל עושה עוד ועוד דברים, אוקיי? עוד יכולות, עוד מיומנויות, עוד דברים שהוא עושה. אף אחד לא כתב לו, תכנת אותו לעשות את הדברים האלו, הוא למד הכל לבד, אוקיי? פשוט כמו בני אדם נקרא לזה ככה, וזה רגע חלק מההתנהגות המפציעה בפנים, שההפצעה, שאני עושה שינוי כמותני במערכת, אני מקבל שינוי איכותני בהתנהגות שלה. זה לוקח את זה כל מיני דיונים פילוסופיים שלא נקדם, איך נוצרים חיים, אני לוקח כמה תאים, מוסיף עוד ועוד תאים, פתאום נוצרים חיים, עוד כמה תאים אינטליגנציה, נהיית יותר מורכבת. אז יש לזה כל מיני השלכות שמטרידות, אבל זה רגע חלק מהתהליך המדהים מאחורי הקלעים של הטכנולוגיה. ואז הגיע ChatGPT, ו-ChatGPT אפרופו, בואו נחבר את זה לחינוך. תראו, alignment, אז הדוגמה פה, תסביר לי את הנחיתה לירח לילד בן 6 במספר משפטים. אם הייתם הולכים ל-GPT-3, שעכשיו ממש מציינת 3 שנים לטכנולוגיה, GPT-3 היה פולט 4-5 משפטים שונים, תסביר לי, באותו סגנון.
אנחנו לא רוצים את זה. זה רגע האישור. אנחנו מצפים לשיחה שתסביר לי באמת על מה מדובר. אנשים הלכו לירח, צילמו את מה שהם ראו, ושלחו את זה לכדור הארץ כדי שכולם יראו. אז זה רגע חלק של האליימנט. איך מיישרים את זה עבורנו? וזה עכשיו אני לוקח את זה גם אליכם, למערכת החינוך, כי תמיד דיברנו על למידה מותאמת אישית. לא קרה. פתאום יכול לקרוא דרך הפרומט. אני יכול עכשיו מישהו מדבר איתי על מכניקה קוונטית, ואין לי מושג, זה מלחיץ אותי. אני יכול, תסביר לי מכניקה קוונטית כמו לילד בכיתה ת'. תכתבו את זה. תנסו, תראו מה זה יוצא. ואז אתה למדת את זה, אז בוא נקפוץ לכיתה י"ב, אחרי זה בוא נקפוץ לתואר ראשון, וכל אחד יכול ללמוד עכשיו בצורה שלו, בצורה נגישה את כל החומר. עכשיו לא הבנתי את מה שהמורה או המורה אמרו לי, תבקש, תנסח את זה מחדש, תוריד לי את זה בשלוש רמות קדימה, אבל תסביר לי. עכשיו אם אני אוהב אומנות, או נגיד עכשיו אני מנגן בגיטרה, תסביר לי את מכניקת הקוונטים לפי ניגון גיטרה, מישהו הראה לי את זה, זה ממש מגניב, יוצא, וזה עובד עם מטאפורות, אפשר ללמוד הרבה מאוד תהליכים, אז זה פה. זה רגע חלק מהאליימנט. בחודש וחצי האחרונים אנחנו רואים שגם אנחנו לא טובים כל כך ברגשות כבני אדם. כל מבחני האמפתיה שעברו, כבר שלושה מחקרים שיצאו, שגם הרופאים וגם הפציינטים אומרים, יותר אמפתי מאיתנו, יותר מנומס, יותר סבלני כמובן, ומסביר בצורה יותר טובה על התהליכים האלה, וזה רגע אותו בין שיח שמתפתח לנו פה. אני רוצה רגע להראות לכם כמה דוגמאות. אז זה מהמשחקים, מעולם המשחקים. ילדים, אולי אתם, אקסבוקס, פלייסטיישן, פי-סי, משחקים של 11 עד 13 שעות של משחק. יש כבר כמה וכמה חברות שמפתחות משחק שבעצם העלילה מחוללת על ידי GPT, ואז המשחק יכול להשתנות וללכת לפי איך שהילדים משחקים, וכמובן גם לא להסתיים. וזה גם רגע מה שחוזר אליכם, כל מה שקשור למידע, נתונים, ידע, משתנה מקצה לקצה. וגם אני אגיד את זה, אם אתם בבתי ספר, רשתות, אוניברסיטאות, כל פרויקט דאטה או בינה מלאכותית שהתחלתם לפני דצמבר 22, תעצרו, תאריכו מחדש, ורוב הסיכויים תתחילו אותו מחדש לחלוטין. ותעשו אותו גם בשליש או חמישית מהזמן, וכמובן עשירית מהכסף. עד כדי ככה מהפכה גדולה בנושאים האלה. אני אראה לכם את הדוגמה של גוגל שיטס, אבל אני אחבר את זה למערכת החינוך. תחשבו שזה לא רק זמין לי בצ'אט GPT, אני רוצה שזה יזמין לי בכלי העבודה שלי. עכשיו, לפני 30 שנה, מערכת החינוך התנגדה למחשבונים. רחמנא ליצלן שלא נדע לעשות חילוק ארוך. איך נחיה בלי חילוק ארוך? עשור לאחר מכן, אנחנו רואים שכל המחקרים, גם ממש מהשנים, מהעשור האחרון, מחקרים שבזכות הכנסת המחשבונים, האהבה של ילדים למתמטיקה עלתה, ובעיקר מצליחים לפתור בכיתות בעיות הרבה יותר מורכבות. חשיבה אבסטרקטית הרבה יותר גבוהה, כי אנחנו לא מתעסקים בשטויות. אוקיי? ועכשיו יש לנו איזה מחשבון על כזה, שזמין, והולך להיות זמין אוטוטו, אני יכול להגיד לכם, בכל כלי האופיס, עוד עכשיו, אוקיי? כלומר, תחילת השנה הולכת להיפתח אחרת לחלוטין, וזה זמין לנו כל הידע האנושי. אותו דבר חיפוש, יש פה אנשים שמנהלים ידע, או פעם שהיינו מחפשים, היה לנו איזה לינקים במנוע חיפוש, אולי שם התשובה, אבל לך תקרא אותה. עכשיו, בלינקדאין שאלתי למה לחם כל כך עברירי, הערך של לחם הוא מאוד מאוד ארוך בוויקיפדיה, פשוט תסביר לי, תמשיך הלאה, הנה התשובה, תמשיך הלאה. אל תקרא לי עכשיו 16 עמודים, תן לי את התשובה, בוא נמשיך. וזה גם בשפה שלי, לשאול את זה בשפה שלי, בצורה שלכם, בניסוח שלכם, איך שאתם רוצים באותם פרומפטים. חלק מאוד מאוד חשוב רגע לפני שאני אעשה את הפליי על הדבר הזה, לפני שנה וחצי בערך, הייתה החלטה במשרד החינוך להתחיל ללמד קידוד בכיתה א', ב', ג' כזה. אני התנגדתי, אני רגע אומר כבר. אבל בתחילת השנה, אנדרי קרפתי, שהוביל את הבינה המלאכותית של טסלה של אילון מאסק, עבר בינתיים ל-OpenAI, אמר אנגלית, היא שפת הפיתוח של העתיד. וזה רגע למה זה חשוב כמיומנות מאוד מאוד חשובה. תראו, כותב באנגלית, מה חוקי המשחק? מתרגם את זה לקוד ומייצר את המשחק בזמן אמת. אוקיי? אתם לא צריכים לדעת שורת קוד, אתם לא צריכים לדעת מדעי המחשב, אתם יכולים לעשות את זה עם התלמידים שלכם, עם הילדים שלכם, בשיעורי היסטוריה, בשיעורי ספרות, בהכל. אוקיי? זה זמין. עשיתי הדגמה כזאת בלייב לפני שבועיים גם, וזה פשוט עובד מטורף, הגדרנו את המשחק בזמן אמת ביחד, ובנינו משחק מבלי שהקהל ידע לכתוב שורת קוד. וזה רק חשוב, כישורי שפה, אפרופו, אוריינות שפה, כמה זה חשוב בחזרה, ושוב אני חוזר עכשיו לאותו אתגר של מיומנויות או ידע, אז יש לנו פתאום הזדמנות ללמד מיומנויות, חשיבה ביקורתית. איך לתקף, איך לנסח, אוקיי? איך לדבר בך את הדברים האלה, ועוד מעט נראה מה עוד אפשר לעשות עם זה. בכיתה ג' ד' מתחיל ללמד ילדים עסקה, אז לאמא של קלואה יש ארבעה ילדים, ג'וש, ג'ון וג'ק, מה הילד הרביעי? איך קוראים לילד הרביעי? לא מצליחה. צ'אט GPT לא מצליח פה
בתפיסה הזאת, וזה היה בינואר בערך, ואז אנשים התחילו להגיד, לא, זה לא יודע את זה, זה לא יודע את זה, יש מגבלות, נכון? זה קשור רגע לגן המאודי שלנו, יוצא לנו איזו טכנולוגיה מדהימה, אבל מה אם, אבל מה אם, אבל מה אם? אז תראו, במרץ, כבר הנה פותר את זה, יש כבר איזו גרסה 7 או 8 של ChatGPT שיצא מאז, וזה משתפר פלאים, וזה רגע חלק שממליץ לנסות. אותו דבר, טוב, זה במשחקים שאפשר כבר גם הדמויות במשחקים האלה. זה הפוסט שלי לסגור את שנת 2022, שאמרתי רגע שאיפה שלי שהאקדמיה ומערכת החינוך תעשה את השינוי, תאמץ את השינוי הזה, כי יש פה הזדמנות חד פעמית פה לתהליך. אני יכול להגיד, נשיא של אחת האוניברסיטאות אמר, יש לנו 3 חודשים לעשות מהפכה של 10 שנים, כי האקדמיה הייתה במשבר גם לפני זה, מערכת החינוך, אני מדבר על 200 שנה, אוקיי? אז יש אוניברסיטאות שמאמצות את זה ומחבקות את זה, זה לא רק לתלמידים, זה גם למורים, אוקיי? פתאום עכשיו התלמידים רוצים שאלות למבחן, ללך לתרגל. בבקשה. אני מלמד את זה ואת זה, אני צריכה שאלות עכשיו למבחן, תכין לי, זה כיתה ג' לא משנה מה, תסבירו, מייצר את השאלות. מייצר לכם את המבחנים ואפילו מחקרים מראים שזה הבדל של פער בנקודה בין הערכה שלכם לציון של ה-ChatGPT, שאתם נותנים את הערכה. על מה לשפוט? הבדל של נקודה. אוקיי? זה גם יכול לעזור מאוד להוריד את הבירוקרטיה ואת העומס הבירוקרטי על מורים, כדי שישקיעו יותר זמן עם התלמידים, ולא עם הבירוקרטיה המשרדית. יש פה הזדמנות גדולה מאוד לתהליכים האלה. בדצמבר יצא ChatGPT Zero, כי הרבה מאוד אוניברסיטאות ומערכות חינוך נבהלו, שרגע, עכשיו כל שיעורי הבית, התלמידים פשוט ייכנסו ויעשו, הנה הפרומט זה השאלה, ויקבלו את התשובה. אז קודם כל תפקידה של מערכת ההוראה ושל המורים ושל המורות זה לא להיות בלשים, אסור ללכת לכיוון הזה. אז זה פיתחו את ChatGPT Zero, כלומר, קחו את מה שהתלמידים שלחו לכם, תדביקו את זה שם, וזה נותן סבירות כזאת או אחרת, של האם זה נכתב על ידי בינה מלאכותית. מורים היו שמחים מאוד, אבל זה היה רלוונטי ל-24 שעות גם, כי בסוף אני לוקח שוב, הטיפשות הטבעית אל מול הבינה המלאכותית, תוסיפו בפרומט, לא משנה מה ביקשתם, בסוף תכתוב את זה בצורה כזאת, שבינה מלאכותית לא תזהה שזה נכתב על ידי בינה מלאכותית. נגמר, אוקיי? עכשיו, אם יש לתלמיד דיסלקציה, דיסגרפיה, תכתוב את זה בפרומט, התוצר יהיה עם דיסלקציה, עם דיסגרפיה לתוצאה, אוקיי? אתם תבקשו, הוא יבצע, אוקיי? וזה רגע חשוב לתהליך הזה. חלק מהכבר בשנה האחרונה, והאמת, לפני יומיים היו עוד כמה הכרזות שלא אוספתי למצגת, אבל איך לנהל את הקריאה? עכשיו, הנתון שאני שמעתי במשרד החינוך, והאמת, תיקפתי את זה עם אחיין שלי לפני שבוע, עם שני אחיינים, הם לא מדברים בכיתה. אנגלית מלמדים בהתכתבות, אוקיי? המורה כותבת על הלוח, הם כותבים במחברת, לא מדברים. בגדול 13 שניות זה זמן הדיבור של תלמיד בתיכון בשבוע לדבר בכיתה. אז אני, כאילו, הגייה וזה, אין דרך, אז פתאום הם יכולים במבינה המלאכותית עם הטימס, המורה יכול לתת מטלות אישיות, מותאמות, עם הטקסטים המותאמים שמיוצרים. עכשיו אני אוהב מדע בדיוני, אני אוהב פיות, אני אוהב מה שאני רוצה, אני אקבל את הטקסט שלי, אני יכול להקריא, ונותן לי דוח של התקדמות, איזה מילים הגיתי לא נכון, ואיזה מילים עכשיו, מה המילים הבאות שאני צריך ללמוד ולנתח את זה, והמורה רואה את ההתקדמות על כולם ברמה אישית מנוהלת על הדבר הזה פה, ואפשר ממש לדבר ואינטראקציה מתי שרוצים, כמה שרוצים. אותו דבר לדבר, אפרופו, שזה גם רגע חשוב, איך לעמוד מול קהל, איך להציג, איך זה מנתח גם את המצגת, את הטקסטים, את התוכן, את ההגייה, אם אני עושה אי יותר מדי, ואז איך מחברים את זה. הסרצ' וזה גם מאוד מאוד חשוב, אפרופו מיומנויות, אנחנו נכנסים לעולם שזה הכל בסוף דרך האצבעות, דרך הקיבורד, או אם ראיתם את הדמו פה גם בחוץ, שזה בדיבור, אבל איך מחפשים? מיומנויות, איך אני יודע לתקף מידע? אני לוקח את זה בחזרה למדעי הרוח, אפיסטמולוגיה, איך בכלל אני יודע שאני יודע, איך אני מחבר את הדברים האלה, וזה מיומנויות שחייבים ללמד לעולם המתפתח הזה. Education Insights, גם רגע איך אני מנהל כיתה בכלל, איך אני בכלל מבין מה קורה ברמת הכיתה שלי, ברמת הבית ספר, אותו דבר אקלים בית ספרי, שזה רק פעם בשנה, פתאום אני מקבל את זה פעם ביום, זמין לי כל הזמן בנושא הזה. אז תראו בבוקר, זה היה בבוקר, זה היה ממש לפני שעה וחצי, לקחתי את ChatGPT לשיחה. What are the Israel's Ministry of Education curricular competencies for elementary schools? Okay? אז הוא אמר, אין לי מושג, כי הוא לא מחובר על האינטרנט, אבל יכולתי פשוט להדביק לו, אבל הוא אמר, בגדול, זה אוריינות, זה מתמטיקה, זה מדע, social studies, קשה לקרוא מהמרחק הזה, physical education, technology, וכולי. אז אמרתי לו, בסדר, בוא נעמיק רגע, תקשיב, okay, then what are the common language curricular competencies for elementary school? Okay? רק למיומנויות הקריאה. אז הוא אומר, רגע, קריאה, כתיבה, הקשבה ודיבור.
בסדר, אז אמרתי לו, על בסיס זה, מצוין, קח לי את הדברים האלה, על בסיס זה אני רוצה לכתוב לי סיפור של 200 מילים, שיכול, שאני יכול עם הסיפור הזה להעריך את מיומנויות הקריאה של התלמידים. בסדר? יצר לי סיפור מגניב. אוקיי? ועכשיו לא רק שיצר לי את הסיפור המגניב, בסוף הסיפור הוא אומר לי גם, this short story checks for vocabulary, הבנה, רצף, וכמובן האינפרנס, ההסקה שלי, אוקיי? וזה רגע חלק מסיפור אחד, אז אמרתי לו, מצוין. איך אני יכול לבדוק שהתלמידים באמת הבינו? ביקשתי לכתוב את השאלות. איזה שאלות יראו לי שבאמת התלמיד הבין, אוקיי? אז הנה, יצר לי את הדבר הזה, שזה רגע, והכל פה, עשיתי את זה רגע לפני שנכנסנו לפה, ועשיתי את זה פה, אתם רואים, זה לכיתה ג'. תבקשו לכיתה ד', לכיתה ו', ככל שאתם תוסיפו יותר קונטקסט בפרומט, ייתן לכם אוטפוט יותר חשוב. ומסר אחד עוד חשוב טיפ אליכם, אל תצפו שבתשובה הראשונה אתם תקבלו את התשובה המעמיקה. זה כמו שיח עם בני אדם, תעמיקו, תחפרו, תשאלו שאלות. הוא יודע, דרך אגב, אם אתם תייחסו עכשיו סתם, עכשיו היה נגיד עוד פרומט פה, בהתייחס לשש, אוקיי? How did Rory change his way או משהו כזה, תן לי עוד דוגמה לשאלה כמו שש. כמו שאנחנו מדברים עם בני אדם, הוא יודע כבר למה אתם מתכוונים, ותנסו אותו, תאתגרו אותו. GPT 4 הגיע במרץ, זה היה 3.5, עוד טכנולוגיה היסטורית. GPT 4 הגיע בתחילת מרץ, וחלק מהדיונים שאני רק רוצה להראות לכם פה, אני לא ארוץ על המחקרים, אני רק רוצה להראות לכם הציונים שראיתם בפברואר, היו לא משהו, אוקיי? 60, 58, עובר, אבל לא משהו. GPT 4 כבר מצטיין בהכל, אוקיי? מכימיה, פיזיקה, מקרו-כלכלה, סטטיסטיקה, כתיבה, ביולוגיה, פסיכולוגיה, היסטוריה, אתם יכולים לראות, אוקיי? אומנות. וזה זמין, אוקיי? זמין לכל התלמידים והתלמידות, זמין פה בארץ, זמין בעולם, והם משתמשים, אתם גם צריכים להשתמש בזה בתהליך הזה, ואז רגע, כל תהליכי הערכה אנחנו רואים, וזה רגע משפט שרציתי מהמאמר המדעי שהתלווה לזה, הכל משתנה, אוקיי? האמת, לפני שבוע, אם ראיתם כבר או לא, אז פרופסור מ-MIT ראש התואר ראשון במתמטיקה והנדסת חשמל שלהם, 4,450 תרגילים, GPT-4 יודע לפתור. כל תרגיל שמקבלים לאורך התואר במתמטיקה של MIT יודע לפתור. מדעי המחשב, אני רוצה להגיד לכם, זה אותו דבר. מדעי המחשב זה כבר נושא פתור, ותחשבו על זה רגע, אפרופו STEM, Science, Technology, Engineering and Math, 4 מקצועות שבהגדרה המחשב עושה יותר טוב מאיתנו. בסדר? אז זה לפה. זה דוגמה האחרונה שאני רוצה להראות לכם. עם ההכרזה של GPT-4 יצא גם המאמר על Sparks of Artificial General Intelligence, ניצוצות של בינה מלאכותית כללית. אני רק רוצה להראות לכם דוגמה של למה זה לא מנוע כל כך טוב לחיזוי מילה, זה קצת מעבר. נתנו לו בעיה. עכשיו נראה כמה תלמידים וכמה אנחנו בכלל בקהל יודעים לפתור את זה. יש לך ספר, 9 ביצים, לפטופ, בקבוק ומסמר. תייצב אותם, תבנו אותם אחד על השני ככה שיעמדו בצורה יציבה. אז נתנו את זה ל-GPT 3.5, תניח את הביצים אחת על השנייה על המסמר, תוודא שהם יציבות, אתם מבינים כבר הלוסיניישן, אוקיי, הזיות, לקח משהו, מבין שטויות. אבל הולכים ל-GPT 4, בצהוב, תסדר את 9 ביצים במטריצה של 3 על 3 על גבי הספר, תשאיר קצת מקום ביניהם, אם אתם עושים את כל הצעדים זה עובד, אוקיי? ואז אתם אומרים, רגע, דרך חיזוי של מילה-מילה אני יכול לפתור כזאת בעיה? זה כאילו משהו מעבר, וזה רגע חלק מה שאני מאתגר אתכם גם להשתמש בזה ולנסות את כל התהליכים האלה. לסיכום אני רגע רוצה לראות לכם כמה תמונות על מערכת החינוך. אני חושב שראיתם גם רק בשבועיים האחרונים מתפרסמו את כל מיני דברים. מערכת החינוך מוגדרת ככשל שוק, כלא רלוונטית. ההומסקולינג, אפרופו, הכפיל את עצמו בשלוש שנים האחרונות, פשוט הכפיל את עצמו, בארצות הברית זה כבר כמעט 24%, אנשים שוויתרו על מערכת החינוך, ואומרים בוא נלמד בבית, למרות העלות, למרות הדברים, אין, זה פשוט לא רלוונטי כבר לעולם הזה. אז וזה רגע איך אנחנו מנסים לבצע את ההתאמה הזאת, וזה רגע למה ההכרח, עכשיו יש לנו, זה כבר היה לפני ה-Generative AI, עכשיו ה-Generative AI כבר עושה את זה למשהו אחר לגמרי, בקצב אחר, בזה אני אומר שלנו את שנת הלימודים הקרובה, לפתוח בצורה מאוד שונה. הקופיילוטים האלה מגיעים, וזה אומר שתחילת השנה יהיה כולל לכל תלמיד ותלמידה בישראל. זה יהיה בתוך הוורד, זה יהיה בתוך האקסל, זה יהיה בתוך הפאורפוינט. תבקשו מצגת, אני שחקתי עם זה כבר, אני שם פסקה על מה אני רוצה מצגת, לוחץ אנטר, אני מקבל מצגת. מלאה, עם כל השקפים, עם כל הטקסט, עם כל התמונות מעוצבת על הכל. אתם יכולים לבדוק עם זה, לבנות עם זה מערכי שיעור, אתם יכולים לבנות עם זה את כל הסילובוסים שלכם, את כל המבחנים שלכם, את הכל, וזה זמין. זה יהיה פשוט בתוך כלי העבודה שלי, לא באיזה כלי אחר שאני הולך, זה בתוך הקונטקסט שלי לעבודה הזאת, וזה כבר רגע הולך להתחיל את שנת הלימודים הבאה כבר יהיה זמין לכולם. והמסר הזה, את המודל אנשי שכולכם מכירים, רובן פואנטדרה של האד-טק, כל השנים מתמקדים ב-SVA, שטויות של SVA, סליחה. גם בקורונה, במקום בכיתה, עברנו לזום, עברנו לטימס, לא שינינו שום דבר, פשוט שינינו את הערוץ.
יש לנו הזדמנות עכשיו, סוף כל סוף, לעשות משהו פה, אוקיי? להגדיר מחדש, להתאים אותה למהפכה התעשייתית הרביעית, להתאים אותה לעידן, להכין אותם להצלחה, לפיתוח רוח האדם, למשהו שיהיה להם רלוונטי גם כהורים, גם כתלמידים, וכמובן כמדינה להצליח בתהליכים האלה. אז שוב אני חוזר, 3 חודשים לעשות שינוי. תודה רבה. תודה, היה מרתק. אבל עברית אני מבין שאתה עדיין לא מיודע מה, נכון? GPT-4 עובד בעברית יפהפה. אוקיי. אז השאלה הבאה, אז למה ללמוד אנגלית בכלל? כי למה אנגלית זה שפה, זה משהו כל כך חשוב מלימודי ליבה, אם בלאו הכי הצ'אט יבין גם את העברית שלנו? כי שוב, תלוי לאיזה נגישות אתה רוצה ולאיזה עומק אתה רוצה, אבל בסוף אנגלית לשפות הפיתוח לכל העולם, גם לתקשורת, אתה לא תוכל להמשיך לדבר בעברית, למרות שנגיד יהיה בסטארטרק, ה-Universal Translate, דבר בעברית ויתרגם, אבל עדיין אנחנו רואים, ואני רגע חוזר לחינוך, פיתוח כישורי שפה מפתח אותנו בהרבה מאוד דברים אחרים, כולל חיזוק השפת האם שלנו. תודה רבה. מה האינטרס הכלכלי שלכם לפתח מערכות כאלה? זאת אומרת, זה לא ויקיפדיה, אז מה יוצא לכם וממה אנחנו צריכים לחשוש שאנחנו משתמשים בעצם במוצר הזה בסוף? הדבר היחיד שאתה צריך לחשוש זה למה אתה לא משתמש בזה, אוקיי? כשינוי, רגע, סם אלטמן שהיה פה לפני 3 שבועות בערך, שירחתי אותו פה בארץ גם, אמר רגע בסוף, או לא הולכים לויקיפדיה כבר, הולכים לפה, שואלים את השאלה ולומדים דרך זה, כי שוב, אנחנו לא רוצים לחפש, אני רוצה את התשובה, אני רוצה להעמיק, אני רוצה לחפור בשפה שלי, בצורה שאני מארגן את המחשבות שלי, בצורה הזאת, וזה רגע גם בסוף, אנחנו מסתכלים על כל ההתפתחות ההיסטורית של הטכנולוגיה, אז שהיה עכבר, אני כבר דרך אגב עשור לא משתמש בטכנולוגיה המוזרה הזאת עם החוט, כי לאט לאט, פתאום הטאץ', פתאום הכל, הטכנולוגיה, Natural User Interface, הטכנולוגיה פתאום מתאימה לנו, למה ילדים קטנים פתאום יודעים להשתמש בטאץ' בצורה טבעית? כאילו שלא גדלנו עם זה, כי זה פשוט טבעי. אבל לא הייתה את הטכנולוגיה פעם כדי לאפשר את זה. אנחנו לא רוצים עכשיו לפתוח, אפרופו, ערך בוויקיפדיה, בבריטניקה, או בוויקיפדיה העברית, וגם לא עכשיו ללכת לוויקיפדיה. אני רוצה את התשובה עכשיו, אני רוצה ליכולת להעמיק, אני רוצה עכשיו לספר את המטאפורות, וזה רגע התהליך של הקפיצה. למה מפתחים טכנולוגיות? אז למה פיתחו את הדפדפן? למה פיתחו את האינטרנט? זה שאלות אחרות. 3.5 זה סביבת, רגע, עכשיו זה חשוב, יש כמה כלים. צ'אט GPT 3.5, סביבת מחקר, סביבת התנסות חינמית, GPT 4 זה בתשלום, וכמובן, וזו המלצה גם לארגונים, כמו משרד החינוך, אפשר גם לייצר את, נקרא לזה, Israel GPT כזה, להביא את כל המידע של משרד החינוך, לייצר איזה GPT עבור התלמידים, עבור המורים, שיהיה נגיש בטננט שלהם, רק להם עבורם. אז יש פה הרבה מודלים שזה רגע סביבת התנסות. אם אתה, אפרופו הלוסיניישן, אם אתה רוצה את המקורות, לך לה, שזה גם בחינם, צ'אט GPT בתוך בינג, תבקש מקורות, לא יהיו הזריות, תתן לך את כל המקורות, תדע איך להשתמש בכלים, זה נהיה ארגז כלים מאוד מאוד רחב, שצריך להכיר איך להשתמש בו נכון. רק הערה קטנה אחת. כן, אני לא יודע. אלן, אני מדברת גם בכובע של אדמינית בקבוצת AI for Research Israel, שאתה חלק ממנה, ויש פה הרבה, אבל גם בכובע שלי סגנית יור של קרן ויקימדיה עולמית, אני רוצה לאתגר את מה שאמרת על אנחנו לא משתמשים בוויקיפדיה יותר, בין היתר כי אחת הבעיות היום היא הפרובננס, החוסר יכולת שלנו לדעת מה המקורות ש-GPT משתמש בהם, אז עוד רחוק היום שבו אנחנו נוותר לחלוטין על להבין מאיפה הרפרנסים באים, אני רק אגיד שזאת בסוגריים למי שנמצא פה, אנחנו עובדים היום עם OpenAI כדי נכון. לייצר פלאגין, שידע לקרוא ולתת לנו את הרפרנסים בצורה מדויקת, אז זה לא כזה פשוט ולא כל כך מהר אנחנו מוותרים על מקורות מידע שהם אמינים יותר. אז הערה מעולה, אני רגע אגיד, אם אתם, צ'אט GPT רגע זה בלי מקורות, אם אתם משתמשים בבינג, זה נותן לכם את המקורות כולל ההפניות, זה רגע חשוב לגראונדינג, בגלל זה אני אומר חשוב באיזה כלי, אבל כן לוקח את זה רגע את ההערה שלך למורים. תעודדו את התלמידים להשתמש בצ'אט GPT, אבל תבקשו לראות את השאלות, אוקיי? תראו איך חוקרים, איך מתשאלים, איך מתקפים, איך מעמיקים. פתאום אפשר, אותו מסמך מיומנויות דמות הבוגר מ-2020, אפשר לקחת את ה-13 מיומנויות האלה ולהתחיל ליישם אותם באמת, אוקיי? ולעזור לקדם את הדברים האלה בצורה הרבה הרבה יותר מהירה. היי, תודה, עמית מהטכניון. אני רק מחזק, עושה אקוינג, הדברים שאמרת ועושה איזשהו זום אין על משהו מסוים. אני חושב שבנובמבר 22 קרסה הקונספציה.
הזכרת את המהפכה התעשייתית הרביעית, דמיינו את ה-AI, איזה יופי, הוא מחליף את מקצועות הצווארון הכחול, לא צריך סלקטורים בשדה התעופה, לא צריך מפענחי צילומי רנטגן, חבר'ה, תלמדו תארים גבוהים במקצועות הסטם. בנובמבר קרסה הקונספציה, כמו שאמרת, סטם פתור, אני מהנדס תוכנה, פתור לגמרי, מכל מקצועות הסטם, מבחני הרפואה כן, השיח, ואתה עכשיו נגע בנקודה, אני חושב שאנחנו באינפלקשן פוינט, השיח הופך להיות שיח מיומנויות. יכול להיות, והקולגות שלי עם הטכניון, טכניון מוסד סטם חזק, יכול להיות שכל הכוונת הלמידה שלנו תהיה סביב מיומנויות. ואם לומדים, בשביל להשיג מיומנות מסוימת, הנדסה כזאת או אחרת, זה בעצם כלי. אז זה ככה משהו לחשוב. אני באמת חושב שאנחנו באינפלקשן פוינט. אני איתך. אז אני אנצל את זה שאני מחזיק טלפון, את המיקרופון. מותר המורה מהמכונה. מה, כאילו... אז בואו נחזור ל-1957, דוד בן גוריון, בין 57 ל-1969, בן גוריון עוסק בבינה מלאכותית. חצי שנה אחרי שהטכנולוגיה שוימה, קיבלה את השם בארצות הברית, בן גוריון כבר עוסק בזה פה. שאלו אותו, מה מותר האדם מהמכונה? אז הוא אמר, השתאות. כאילו, המכונה לא תשתה מול איזה נוף עוצר נשימה, מול אומנות. אז וזה רגע אני חוזר למדעי הרוח, אני כותב על זה כבר 3 שנים, מדעי הרוח צריכים לחזור בעוצמה רבה ובהשקעה לפיתוח רוח האדם, אפרופו הנפש, החשיבה הביקורתית, כל הדבר הזה של הלוגיקה, של הפילוסופיה, ספרות, היסטוריה. תחשבו רק מה יכול להיות, אפרופו, אם אני עכשיו לוקח את התלמידים האלה שלא הלכו לסטם לחמש ריאלי, הם יכולים להשתמש בבינה מלאכותית, אין שום חסם עכשיו, אני לא צריך מדעי המחשב, אני יכול להשתמש בבינה מלאכותית, לנתח טקסטים בתנך, בהיסטוריה, בספרות, בשירה, בכל דבר, ולהתחיל לפתח את המיומנויות האלה, הכל. האתגר היה, אפרופו, עם המסמך שהוא יצא, האתגר שלי היה שאיפה למורים יש את המיומנויות האלה, אוקיי? וזה רגע היה איך מעבירים מיומנויות, ואני חושב שיש פה גם איזו הזדמנות לסגור את הפער בצורה גדולה גם אל המורים, להעצים את כולם על הדבר הזה, ולאפשר שינוי רוחבי. אז לשם. תודה רבה. תודה רבה.